שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על איך למצוא את הייעוד שלכם. איך למצוא מה אתם אוהבים לעשות, באיזה מקצוע, תחום, במה לבחור, מה ללמוד. יש כמה שאלות שאתם צריכים לשאול את עצמכם לפני שאתם עושים בחירה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. מה הייעוד שלכם? שנייה, לפני שמתחילים, בואו נפרק את המילה הזו, ייעוד. אנשים חושבים שהם ימצאו את הדבר שהם הכי אוהבים לעשות וירגישו שזה זה, ואת זה הם יעשו לשארית חייהם. אז ממש לא. אנחנו חיים בעולם של גם וגם וגם, עולם שיש בו המון אופציות ואפשרויות, וזה בסדר לרצות גם וגם וגם. וזה בסדר לרצות משהו עכשיו, ועוד כמה שנים לרצות להחליף אותו. חיים פעם אחת, וזה בסדר לרצות בחיים האלה לכלול כמה שיותר התנסויות. עכשיו, האם תרגישו שזה זה? פתאום תרגישו שהגעתם לעשות את מה שכל כך חלמתם עליו? לא. רוב האנשים לא חווים איזושהי הערה על ההתחלה, זה לוקח זמן. וגם זה יגיע רק מההתנסות. אם תשאלו בן אדם שבחיים לא אכל פיצה, האם פיצה זה מה שהוא רוצה לאכול כל החיים שלו? מה הוא יענה? מאיפה הוא יודע? הוא יתחיל להתלבט ולהתבלבל, כי הוא לא יודע מה הטעם של פיצה. כדי לעשות בחירה, צריך להתנסות. יש גם ספר של דן אריאלי שמדבר על בחירה, והוא מספר שאנשים עושים בחירה לפי מה שהם מכירים. הם יבחרו בדרך קשה יותר או בבחירה פחות טובה, רק בגלל שהם מכירים אותה ויעדיפו את זה על פני דרך אחרת קלה יותר שהם לא מכירים. כדי לקחת החלטה, צריך לחוות ולהתנסות בזה לפני. ולכן, חוק מספר 1, לכו תתנסו בכמה שיותר עבודות, מקצועות, תחומים, קורסים, רק ככה תדעו מה מעניין אתכם יותר ומה מעניין אתכם פחות. תתנסו בכמה שיותר דברים, כי אם תתחילו ללמוד תואר של 3 שנים, בלי שניסיתם את סביבת העבודה הזו, אז יכול להיות סיכון גבוה יותר שאתם תתחילו את העבודה אחרי 3 שנות תואר, ותגלו שאתם לא אוהבים את העבודה הזו בכלל. לכן אני ממליצה לפני התואר לעבוד בסביבת עבודה דומה, כדי לראות איך זה מרגיש. אם אתם רוצים ללמוד הנדסת תוכנה, לכו תעבדו במקום שיש בו מהנדסי תוכנה. אתם יכולים לחפש עבודה אולי כמזכירה במשרד, ככה תוכלו להיחשף לאיך נראית העבודה כמהנדס תוכנה, ותוכלו לדעת אם היא מתאימה לכם או לא, ואם זה מה שאתם רוצים לעשות. דוגמה נוספת, נגיד אתה רוצה להיות מורה. לפני שאתה הולך ללמוד הוראה, לך תהיה מורה מחליף, לך תהיה מדריך בצהרון או קייטנה או אפילו בחוג. לך תעשה משהו שקשור בתחום כדי שתראה איך זה מרגיש לך. הרבה פעמים אנשים בוחרים לימודים מסוימים כי זה מקצוע שיש בו הרבה כסף. נכון, אבל אתם לא היחידים שעליתם על זה. יש עוד מלא כמוכם שהלכו ללמוד את זה. וחוץ מהמשכורת יש את העבודה עצמה. אולי היא ממש לא תתאים לכם ותדכא אתכם, והמחיר הנפשי יהיה גבוה יותר מהמשכורת שתרוויחו. ואז עוד תתבאסו שלמדתם 3 שנים לחינם, ובטח תישארו תקועים באותה עבודה מבלי האומץ לעזוב, כי לא תרצו להודות שלמדתם סתם. אז בואו נחסוך את כל זה. לפני שאתם הולכים להשקיע במשהו 3 שנים מהחיים שלכם, תבדקו אם באמת זה מה שאתם רוצים. ואל תהיו בלחץ להתחיל ללמוד עכשיו, אתם יכולים להתחיל ללמוד גם שנה הבאה. הכל בסדר. עדיף שתעשו צעד שאתם בטוחים בו, מאשר שתשרפו זמן. חוץ מזה שלהיות סטודנט, זה לא כזה קל. שילוב של עבודה עם לימודים, שיעורי בית ותקופת מבחנים מוגזמת. בקיצור, לא פשוט בכלל. ועכשיו, כדי למקד אתכם באיזה תחומים כדאי לכם יותר להתנסות, אני הולכת לתת לכם 3 שאלות פשוטות שתשאלו את עצמכם, והן יוכלו לכוון אתכם יותר בבחירה ובהחלטה שלכם. אז שאלה ראשונה, עם איזה אוכלוסייה אתם מעדיפים לעבוד? האם אתם מעדיפים לעבוד עם ילדים, מבוגרים, כלבים, נשים, גברים, חיילים וכן הלאה? תבחרו אוכלוסייה שאתם מעדיפים. זה יכול לעזור לכם להתמקד. ולא לענות שאתם יכולים לעבוד עם כל אוכלוסייה. זו לא השאלה. השאלה היא עם איזה אוכלוסייה אתם מעדיפים לעבוד. אם קשה לכם לענות על השאלה, אולי יש לכם בעיה בלקיחת החלטות, ואז ממליצה לטפל בזה נקודתית ולפתור את זה כדי שתוכלו לקחת החלטות. כי לקיחת החלטות זה דבר מאוד חשוב בחיים בוגרים. שאלה שנייה, ברגע שבחרתם אוכלוסייה, תתחילו לחקור ולברר מה הצרכים של האוכלוסייה הזו, מה היא צריכה ומה אני יכול לתת להם.
לדוגמה, אם בחרתם באוכלוסייה של כלבים, אז כלבים צריכים טיפול רפואי, אילוף, לצאת לצרכים, מזון, אהבה. מתוך זה תוכלו לגזור מה אתם יכולים לעשות. להיות וטרינרית, לפתוח פנסיון, להיות דוג ווקרית, מאלפת וכו'. ושאלה שלישית זו אותה שאלה שכתובה בשני דרכים שונות. אני מציעה שתענו על שתיהן, כי הן יכולות לעזור לכם לפתוח את המחשבה. אם לא היה כסף בעולם, ולא הייתה שום מגבלה של זמן או כסף, מה הייתם עושים? והשאלה השנייה, אם היה ג'יני שמגשים משאלות, מה הייתם מבקשים? הוא לא יכול לתת לכם רגש, הוא לא יכול לגרום לכם להרגיש מאושרים, הוא נותן לכם דברים שקשורים במציאות. ואם אתם מבקשים כסף, אז מה הייתם עושים איתו? וזה מחזיר לשאלה שאם לא היה כסף, מה הייתם עושים? עכשיו, ברור שכנראה אין לכם תשובות בשלוף. זה גם לא נכון אם יהיה לכם כבר תשובה, אתם צריכים לחשוב על זה. תכתבו לכם את השאלות ותחשבו על זה. תנו לעצמכם רגע להיות במחשבה על השאלות האלה. ויעלו לכם כל מיני תובנות. ומהתובנות האלה, השלב הבא הוא להתחיל להתנסות. כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, חשוב להתנסות. ככה תוכלו לבחור באמת. ואל תבחרו את מה שאתם יכולים לעשות. תבחרו את מה שאתם רוצים לעשות. זה שאתם טובים במשהו, ממש לא אומר שאתם צריכים לעשות את זה כל החיים. כמה זמרים מצליחים יש שהקול שלהם לא הכי מדהים בעולם. ואתם מכירים אנשים אחרים עם קול יפה יותר, אבל שהם לא מפורסמים. הזמרים שהצליחו, למרות שהקול שלהם לא הכי יפה בעולם, הם זמרים שהיה להם רצון אמיתי ומוטיבציה. וכשאתם עושים משהו שאתם רוצים ואוהבים, אתם משקיעים יותר. כשאתם עושים משהו שקל לכם, אתם פחות משקיעים. וכשזה יפסיק להגיע לכם בקלות, זה כנראה כבר לא יהיה כיף. וזה לגיטימי. אתם אוהבים לעשות דברים שבאים לכם בקלות, ואתם לא צריכים להתאמץ בשבילם. אבל תפרידו בין זה שאתם פשוט יכולים לעשות את זה, לבין מה שאתם באמת רוצים לעשות. ובכללי, אני ממליצה לקבל עזרה לגבי זה. אנחנו עד גיל 20 לא לוקחים החלטות, אלא חיים במסגרות שמחליטות בשבילנו. ופתאום אנחנו יוצאים לחיים וצריכים לקחת החלטות גדולות שישפיעו לנו על כל החיים. אבל מעולם לא למדנו איך לקחת החלטות. והרבה אנשים נשארים תקועים במצב הזה, והוא יכול לעורר הרבה חרדה. אני בעצמי נעזרתי באנשים, והרבה אנשים מצליחים מסביבי שאני מכירה, נעזרו באנשי מקצוע כדי לקבל את ההחלטה הזו. אז יש יועצי קריירה ומאמנים למציאת ייעוד וסדנאות וספרים והמון מידע. וגם בקורס הדיגיטלי שלי אני מתייחסת לזה ונותנת כלים ותרגילים לזה. וגם אנשים שאני מלווה עם חרדה, אני עושה איתם תהליך של מציאת כיוון, כי זה מאוד נפוץ והרבה אנשים עדיין מחפשים מה הם באמת רוצים לעשות. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם אז תעשו לייק כדי שיוכל לעזור גם לאחרים, ואתם מוזמנים להגיב. יאללה, אז נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!